שכבר בשכל עצמו, כאילו, אם אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, אז אתה חכם, אתה אומר זה ככה, זה ככה. אבל אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אתה בעצם בשכל שלך כבר קולט שהשכל לא... לא זה, זה ככה. אתה כבר בשכל קולט שאפשר להוכיח ככה ואפשר להוכיח ככה. אז אתה בעצם לא יודע שום דבר. אבל שנייה. עוד פעם. אם אתה לא יודע שום דבר, אתה יודע את הכל, לא דבר. נכון, בסדר, בסדר, לא משנה, עזב אותך מה לדבר. אתה יודע את הכל בבת אחת. מתי את הכל בבת אחת זה לא יודע שום דבר. זה נראה לי המון דרך. רגע, אני מסביר עוד פעם. בחור פיקח, עכשיו עוד פעם. אבל אם בא לך איזה אחד כאילו, זה חכם. חכם. רגע, עכשיו אני בא, ואני רוצה לחכם. רגע, תעצור, תעצור. אני רוצה להסביר עוד פעם. בן אדם שמשתמש בשכל שלו, מבדיל בין דבר להיפוכו. אומר, זה יש בקבוק, זה אין בקבוק. מבדיל. אבל אם אתה משתמש בשכל שלך עד לקצה האחרון, אתה בשכל שלך רואה פה את הבקבוק, ופה את הבקבוק, ופה אתה רואה שאין, ופה אתה רואה שאין. בדמיון. באותו, איך שאתה מבין שיש פה, אתה מבין שגם פה יש, אתה מבין שגם פה אין. בשכל עצמו, בשכל. עכשיו, זאת אומרת שכשאתה לוקח את השכל שלך עד לקצה, כאילו אם זה אין שכל, וזה השכל. אז אם תיקח את השכל עד לקצה, לאיפה תגיע? לאין שכל, כבר אין הבדל ביניהם. אז זה מה שאמרת מקודם, האם שהבן אדם עולה, תכן, הוא כן יכול להגיע למצב הזה. ברור שיכול, לא רוצה כנס לסער, עכשיו אני מסביר. אם בן אדם בשכל, הוא מבדיל, יש אין, יש אין, יש אין, יש אין, הולך לשורש, גם מה הבדל בין יש כן? הוא לא מצליח להבדיל. זאת אומרת, אם תלך בשכל עד הסוף, לא תוכל להבדיל בין השכל לאין שכל. עכשיו, כשאתה במצב כזה, שבעצם גם השכל שלך ואין השכל שלכם כבר אותו אחד, אין הבדל ביניהם. אתה יודע שאם אתה לא, אתה יודע שאם אתה לא משתמש בשכל, יש הבדל, ואם אתה, אתה יודע שאם תשתמש בו, אתה תראה שאין הבדל. אתה יודע. כאילו, אתה בודד, אתה מספיק, אתה רואה אותו דבר. אבל מה קורה? שכשאתה אומר משהו, בשכל אתה בעצם אומר אותו מתוך האין שכל. כשאתה, נגיד, כותב את הספר הזה, אז כל מה שאתה כותב, אתה בעצם מתכוון לומר שהכל אחד. מה זאת אומרת הכל אחד? שאי אפשר לדעת. שבסוף אתה לא יודע. אז אם מישהו אומר לך, ואולי השכל שלך טועה, אתה אומר לו נכון. עכשיו, ההוא שאומר לך, עכשיו תשימו לב למשהו מעניין. אם אני מביא תיאוריה, ומישהו אומר לי, ואולי השכל שלך טועה, זה אומר שהוא לא הבין אותי. למה? כי זה אומר שהוא הבין אותי כדבר שהוא שונה מהשכל טועה. אם אני אומר תיאוריה, ומישהו אומר לי, ואולי השכל שלך טועה, מה זה אומר? שמה הוא הבין? שהוא בעצם הבין שבאתי לומר שהשכל, שמה שכל מה שאמרתי תלוי בשכל. תלוי בתיאוריה. תלוי בשכל. נכון? נכון. כי אם הוא באמת היה מבין שמלכתחיל אני בא לומר לו שהשכל שלו לא אמר לו אולי השכל טועה, הרי זה מה שניסיתי להסביר לך עד עכשיו. הרי אם הוא אומר, אולי השכל שלך טועה, זאת אומרת שהוא בעצם חשב שאמרתי שהשכל לא טועה, הבאתי זה טוב שמבוסס על השכל. אבל אם אתה היית מבין שמלכתחיל אמרתי להסביר לך שהוא אולי השכל טועה, אז מה אמרו לו לשכל טועה? פז, זה מה שאני מנסה להסביר לך מההתחלה. אתה נוכל. לא, אבל כשהוא אומר את זה, עכשיו נסתכל, עכשיו בוא נדבר על הנוכל, בוא נדבר על זה. בוא נדבר גם על זה. נניח שהייתי בא לך ואומר לך, אתה יודע, כל מה שאתה חושב לא הגיוני. מה היית עושה? ממשיך ללכת, נכון? כאילו, אתה אומר, מה הוא רוצה? לא, אתה מבין לי את ההיגיון בלא הגיוני הזה. יפה, אז אני אומר לך, מה אתה חושב, שזה הגיוני? בסדר, בוא נלך עם ההיגיון. אז מפה, משם, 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 משם. ואז אתה מגיע לאחד. ואז בעצם הראיתי לך, שבאז בעצם... רגע, ואז בעצם... ואז בעצם מה זה מראה? רגע, ואז שנייה, ואז בעצם מה זה מראה לך? שכשאתה בשכל שלך ואתה חושב שזה הגיוני, אתה כבר יודע שגם ההגיוני הזה הוא לא הגיוני. אבל זה בגלל שהשתמשת בו, זה כמו שקודם מי שאלה אותי, אמרה לי שגם פעם היא הייתה בחוויה של השתוות. אז אמרתי לה, פעם היית בהשתוות כשלא השתמש בשכל. היום את בהשתוות גם כשאת משתמשת בשכל. יש מלא אנשים שם בהשתוות כשהם לא מפעילים שיפוטיות. אם קורה לו משהו, הוא אומר לא צריך לבדוק. לא, זה לא אחד, לא, בוא נעשה מדיטציה, בוא נברח. אבל היום היא בשכל שלה מבינה שזה אחד, ואז היא גם אמרה שזה גם יותר חזק. כי, נכון? גם מהצד של השכל וגם... זה יפה, שמעות עכשיו. אה, מה? תבין? כי אם אתה... מה שאני מסביר פה, זה שבשכל שלך תגיע להשתוות של אין שכל. אז איך אתה יכול להוכיח משהו? אם הוא אומר שאני אומר, יש אלוהים... עכשיו, אתה שואל איך אני יכול להוכיח משהו. לא, סתם לא. אז אני אסביר איך אני יכול להוכיח. הוא אומר, יש אלוהים, סתם דוגמה, ואלוהים הוא הגדול, והוא אומר, מה לעשות, ואתה אומר לי, אני שואל לך, יכול להיות כזה דבר? אתה אומר לי, כן.
כי לפי הטענה שלך, אתה לא יכול להגיד לי... אתה חייב להגיד לי, אולי כן, אולי אתה צודק. לא, אני לא חייב להגיד לך שום דבר, תקשיב שנייה. כשאתה אומר, תוכיח לי שיש אלוהים, עכשיו תסתכל, אם הייתי מנסה להוכיח לך משהו, תוכיח לי, אבל אני לא מנסה להוכיח לך משהו, אני אומר, נטל ההוכחה עליך, אני אומר, אני אומר, תראה, אני לא יודע שום דבר, אני מוכן לדעת אם תוכיח לי, תוכיח, אתה לא יכול להוכיח, לכן אני לא יודע. נגיד שהלצנה הוא אומר, תוכיח לי. בסדר. לא, תקשיב, אני לא חכם כמוך, זה כמו בסיפור של החכם ואתה, אני לא חכם כמוך. בסדר. אתה חושב שאתה חכם, אני איתך. אבל אתה יכול להתמודד רק עם מי שבא אליך ושואל אותך שאלה. כאילו, אם עכשיו אתה, סתם דוגמה, כמו שהיה זה, כאילו, דיברנו, נגיד, איך למה הוא צריך לדבר, אתה לא יכול, כאילו, הוא ללכת אליו. הוא צריך, כאילו, הוא לבוא אליך עם שאלה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם הוא יבוא אליך בשאלה... אתה רוצה להוכיח למישהו שהוא טועה על כל דבר בעולם? כל מה שהוא אומר, תשאל אותו, אולי זה לא נכון, אולי הפוך נכון. זה הכל. בסדר, אבל הוא אומר לך, לא. תגיד לו, נכון, אולי הפוך. מה? בסדר. כמו שבא, ואולי לא. אבל אולי לא. אולי איפה זה הביא אותו? אבל אני לא אמרתי שום דבר. אבל אני לא אמרתי לו שום דבר שהוא נכון יותר ממשהו הפוך. תקשיב, אני לא אומר שום דבר. מה התיאוריה שלי? אתה אומר אולי, כן, אולי, כן, אולי, כן, אולי, כן. לא, אני לא אמרתי אולי כן, אולי לא. כן, כן, הבנתי, הבנתי, אני פספסתי. רגע, תעצרו שם, אני לא אמרתי אולי כן, אולי לא. אמרתי, אין הבדל בכלל. אולי זה עוד ספק. אני אומר לך, אין הבדל. אתה אומר, תוכיח, אומר לך, תוכיח שיש. תראה שאין. אני אסביר לך משהו. מישהו אומר לך, אתה חייב כסף. אומר לו, תוכיח, נכון? אומר לך, תוכיח לי שאתה לא חייב לי. אתה אומר, למה שאני אוריך? תוכיח אתה שאני חייב לך, נכון? תגיד, לא תשאל, אני מוכן לשבור את הרגליים. אני אראה לך חכם, אבל... סתם דוגמה. לא, לא נכון, אבל אם אתה חושב שהוא לא חייב לך, שאתה לא חייב לו, אתה תגיד לו סליחה, אבל זה לא אני. נכון. אני מסכים איתך, אבל זה לא אני. ומה אני בא לומר? ואם היית מצליח לשכנע אותו, שהוא גם הוא יחשוב שזה לא אתה, אז הוא לא היה, אז לא היה תוקף אותך, כי אין לו שאתה מסתמן על התקוף אותך, אחרי לא היה תוקף את השכן שלך. אלא מה, שהוא חושב שזה אתה. מה אני בא לומר? בן אדם נמצא בחוויה של נפרדות. מה זה נפרדות? מה שדיברנו. בן אדם נמצא בנפרדות, אומר, זה טוב, זה רע. עכשיו, הבן אדם נמצא בזה טוב, זה רע, ואז הוא אומר, ואז בא מישהו אומר, מי אמר שזה אחד? אני אומר, הפוך, מי אמר שזה טוב, זה רע? הוא עושה הפוך. למה אני מוכן לסבול? אם תוכיח לי שצריך לסבול. למרות שגם תוכיח לי, אין לי כוח להקשיב לו רחב. אני אומר, אז מה, שוכחת לי, לא בא לי להקשיב, מה אתה עושה? אני אומר, גם אם תוכיח לי שזה רע, אני בוחר להגיד, אני שקר, לא בא לי להגיד זה רע. אבל בוא נניח שאני אומר, לא, אני איש אמת. אני אומר, מה, אני שקר? אני איש אמת. אין בעיה, איש אמת. עכשיו, ברגע שיש לך מחשבה שאומרת לך לסבול, תגיד למחשבה הזאת, למה שאני אסבול ואני צריך להוכיח שזה טוב? תוכיח לי שזה רע, אני אסבול. תראה, יש בעולם הרבה אנשי שקר. אני איש שקר אמיתי. מה זאת אומרת איש שקר אמיתי? אני אסביר לך למה. כי אני עם השקר עד הסוף. לא משנה מה תגיד לי, אני אומר לך, לא מבין. אחד, לא יודע. תוכיח לי, הנה זה עורך, עזוב, לא יודע. שקר, אני איש שקר אמיתי. כאילו, לא משנה מה תוכיח לי, אני אומר לך, אני באמת משקר אותך. אומר לך, לא, לא אכפת לי. מתעלם מכל ההוכחות. הכי טיפש בעולם. השקרן הכי גדול בעולם. אבל בוא נניח שאתה איש אמת, אתה אומר, תראה, הוא איש שקרן. אני, אתה אומר, אני איש אמת, אני לא אשקר, לא, אני אשקר. אל תשקר, אתה חשוב לך האמת. לא, מה, אני סתם אשקר? בסדר. אני חשוב לי להרגיש טוב, הכי טוב לי להגיד שזה אחד. אני אומר שזה אחד, אתה אומר, מה, אני אגיד שזה אחד, זה שקר. טוב, בסדר. עכשיו, בוא נגיד שבאה לך המחשבה שאומרת לך, תסבול. אומרת לך, הנה, רע לך. אבל אני אומר, אם אתה איש אמת, תגיד לעצמך, אני מוכן לסבול אם תוכיח לי שזה רע. מה, לסבול? לא, כל דבר, נגיד שעכשיו אתה חולה. ויש מחשבה שאומרת לך, תראה רע לך. הרגש, איך אתה תחודר. אתה אומר לעצמך, אני מוכן לסבול מזה, עד סוף חיי, אם אני אצליח להוכיח שזה באמת רע ההרגש הזה. אם אתה תשאל לעצמך, מי אמר שההרגש הזה רע? תראה שהוא לא רע. לא, אבל מה שקורה אצלך, או אצל בני אדם, שהוא מנסה לגלות שזה טוב. רגע, הוא כאילו אומר, רגע, זה רע, עכשיו בוא ננסה למצוא שזה טוב. רגע, מה טוב בזה? מה טוב בזה? לא מה טוב בזה, זה הפוך, תגיד, מה רע בזה? כאילו, למה אתה אומר, טוב, אני רע לי, עכשיו רק תסביר, מה טוב בזה, מה טוב בזה? בדפוך לא, אני טוב לי, מה רע בזה? זה את ההיפוך שלו.
נכון. ומה הסברתי לכם? שמה גורם לבן אדם להסכים, למה בן אדם אומר מה טוב, למה בן אדם שואל מה טוב בזה, ואולי שם אומר תגיד לי אתה מה רע בזה? כי קודם שיחדו אותו. אתה יושב על הקורסה. באה לך מחשבה שאומרת לך, אתה יודע, אתה לא סתם חתיכת ספה. אתה בן אדם. אה, בן אדם, תודה, תודה. כאילו יוצא לך נפרדות שנותנת לך טוב. אחר כך אתה הולך ברחוב, אומרים לך, אתה יודע, אתה לא סתם. אתה יהודי. זה, אתה זה, כאילו מנפחים לך את האגו. אז הוא ריחו, אתה יודע? ועכשיו אתה צריך לעשות רק מצוות. כאילו זה כמו, אתה לא סתם, מה, אתה כמו, כאילו איך הרב עושה, הוא אומר לך, מה, אתה כמו בהמה, מה, אתה חי סתם? לא, יש לך משמעות, זה, ואז הוא בסוף דוחף לך את הגיהנום, אתה גנן את זה. אתה כמו עושה לך חמור. נכון, ואז אומר לך, בסוף אתה עוד יותר גרוע, ואז בסוף מלביש אותך שאתה עוד יותר גרוע מהבהמה. למה, כי חוסקתי... למה? כי אתה מההתחלה, היית מוכ... כי אמרת, אני יותר מבהמה, אתה יותר מבהמה, שאתה יותר גרוע מהבהמה. אבל אם כשהרב היה אומר לך, תראה, מה, אתה בהמה? אתה אומר, כן, אני בהמה. אז כמובן, אז הוא לא יכול אחר כך להלביש עליך, לא, עכשיו תראה, וזה, וסיפורים, עניינים. תסתכלו בהרצאות, סתם, בקטע של ההרצאות, אתמול נגיד, שומעתי נגיד אותם לא נצחק, בהרצאות. אני כל הזמן שומע, כי זה יפה לשמוע. אז איך הולך הטיעון, רגע, אז איך הולך הטיעון, חכה אחר כך תספר, אבל איך הולך הטיעון? הוא מביא איזה תיאוריה, אז הוא אומר לו, מה, אתה סתם חי? כאילו, אז על זה בנוי כל התפיסה, כן, אם אני סתם חי. לא, מה, לא יכול להיות, אולי כן יכול להיות. מה, אין שום משמעות, אולי אין משמעות. כאילו, אז לא אומר שאין. אני אומר, אבל הוא כאילו פוגע לך באגו, אז מה, אתה סתם? אז אתה סתם? כאילו, זה דוחף לך, לא, אתה לא סתם. טוב, יאללה, אז בוא תקנה את התרופה. בוא נצפר לסיפור. רגע, לא, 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 לפני כן. זה משכן אותך, כל יום, אתה גדול, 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 ובסוף משחיל לך. רגע, רגע, אני רוצה לסיים. יש תיאום. אז בעצם אומר לך שאתה קטן, קטן, קטן. תקשיב, לא, אחר כך, אחר כך, אחר כך. עכשיו אני רוצה לענות לך למה ששאלת קודם. עכשיו תסתכל. עכשיו שאלת, איך זה שכשאתה מבין שהכל אחד, איך זה אחר כך שיש לך תשובות לכל העניינים? אז אני אסביר לך. אם אתה נאחז בשכל שלך, ואתה מת מפחד לאבד את האחיזה, אז אתה מקובע. אתה מקובע. אז מה שאתה יודע, אתה יודע, ומה שאתה לא יודע, אתה לא יודע. אבל אם אתה מצליח להשתחרר לגמרי מהאחיזה בשכל, לגמרי, שמבחינתך אתה לא יודע שום דבר. אז עכשיו כל שאלה ששואלים אותך בשכל, אתה ניגש במקום ניטרלי, מכל הצדדים אתה בודק. הבנת את התשובה? אני הבנת את התשובה? הוא שאל אותי קודם, למה בן אדם שמבין שהכל אחד, או במילים אחרות, למה בן אדם שלא יודע שום דבר, איך זה שיש לו יותר תשובות? כי סטטיסטית יש לי יותר תשובות. איך יכול להיות? איך יכול להיות שכל דבר אני הופך אותו? התשובה היא פשוטה. אם אתה הולך עם השכל שלך, שאתה בן אדם חכם, ואתה מפחד שיערערו לך את זה, אז מה שאתה יודע, אתה יודע. מה שאתה לא יודע, אתה לא יודע. וכששואלים אותך שאלה, אתה מוגבל לענות על סמך מה שאתה יודע. כי אתה, אין לך את הטווח למה שאתה לא יודע. כי אתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה להיות שם, לא, לא, אני רוצה שמה שאני יודע זה יהיה נכון. אבל אם אתה כבן אדם, אתה מבחינתך מספיק חכם, להבין שכל מה שאתה יודע נכון, וכל ההפוך שלו נכון,